וכך הנחל ויחידות ההנדסה השונות עסוקים בעת הזאת למצוא את רשת המנהרות שמחברת בין צפון הרצועה לבין דרום הרצועה, והולכות מתחת למסדרון הקרקעי אותו צקח הנחל תופס. אנחנו יכולים לראות כאן תוואי אסטרטגי אמיתי של החמאס שמחבר בין צפון הרצועה לבין דרומה. הצקח ימשיך, יאתר ויחפש את המנהרות האלה, ישמיד אותם. במהלך החודש האחרון, יחידת סיירת נחל בשיתוף פעולה עם יחידת יהלום ביצעו פעולות התקפיות נרחבות במרחב של בית החולים הטורקי. במהלך התקיפות שביצענו מצאנו מנהרה אשר נחפרה מתחת לבית החולים בעומק של 18 מטר, כאשר ישנם שני פירי יציאה גם בחלקה הדרומי וגם בחלקה הצפוני של בית החולים. אנחנו עדים לכך שבמהלך כל הלחימה חמאס משתמש בתשתיות אזרחיות, קרי בית חולים, גני ילדים, בתי ספר ועוד, ומשתמש בהם לטובת חפירת מנהרות והסלקת אמצעי לחימה, שגם אותן מצאנו בתוך בית החולים הטורקי.